היי, אני עושה את הסרטון הזה בשביל שאתם תבינו קצת יותר על מה מנהל שיווק או מה אתם הייתם רוצים להציג שם, כדי שגם מה שאתם רוצים להציג וגם מה שהולך בראש של אותו מנהל שיווק יתחברו ביחד ואתם תדברו את אותה שפה. בסדר? אז קודם כל נבין קצת על מה אנחנו מדברים. אז אחד, הם היו רוצים להבין קודם כל מה עומד מולם. בסדר? אתם לרוב כיזמים מביאים איזשהו משהו חדש, איזושהי החלאה, איזשהו שילוב של שני דברים שלא היו קיימים בעבר. ולכן מאוד מאוד חשוב לדייק את מה אתם אומרים על ההתחלה מבחינת המיזם עצמו. בסדר? אז קודם כל להגיד מה המשמעות של המיזם ומה הפתרון בצורה הכי הכי פשוטה. אז אם זה הומית, הומית טאק, פלטפורמה שמחברת אנשים, תיירים, בין מארחים לבין מתארחים על בסיס אוכל ארוחה ביתית. בסדר? זה משהו מאוד חזק ומאוד מדויק. ברגע שאומרים את זה, אנשים קצת יותר מבינים. בסדר? אחר כך, כמשווקים, אנחנו רוצים להבין אם אתם עולים על איזשהו צורך, על איזשהו כאב או רצון בשוק. בסדר? למה בכלל המצאתם את הדבר הזה? על זה זה עונה. אז הדבר הראשון שאנחנו בעצם צריכים להראות זה מה המצב הנוכחי. אוקיי? אז אם המצב הנוכחי, אז אתם מסבירים? היום יש הרבה פלטפורמות לתיירות והרבה מסלולים, אבל משהו שמחבר בין מסלול מותאם לבין הצורך אפילו של הכנסה, כי המצב הכלכלי לא פשוט היום, אנחנו יצרנו משהו שמחבר בין שניהם. גם מענה למתארח וגם מענה למארח. המתארח מקבל טעימה תרבותית על בסיס אוכל. זה לדוגמה הומית. בסדר? רייטיר, אני רוצה לשמוע באמת, באמת, באמת את הצורך המיידי שבער בכם כשבניתם את הרייטיר. אז אם בניתם רייטיר בזה של עוד אפליקציה, זה לא עובד. אלא יותר להגיד במקום של היינו רוצים שזה יהיה מופעל מיידית. ואפילו לגרום לאנשים לרצות להציל רוכבי אורח או רוכבי אופניים. בסדר? ממש לעשות את זה מעין אפילו איסוף אנשים, איסוף עוד נקודת ציון שבעצם מישהו נמצא שם. זה, על זה, או שאנחנו אומרים שדי לנו עם כל המשימה, כל הרלבד והאלו של שומרי הדרך זה מצוין, אבל עדיין יש לנו נפגעים. אז רצינו לתת פה מענה הרבה יותר חזק ומיידי, אפילו על אוטומט. בסדר? זה הצורך. אוקיי? אחרי זה אנחנו בעצם רוצים לדעת מה הפתרון. אוקיי? אז אחד אנחנו, שוב, אני מזכירה, אנחנו רוצים להבין מה המצב הנוכחי קורה בשביל להביא את המיזם לידי ביטוי. למה בכלל חשבתם על זה? ושתיים, מה הפתרון? אבל הפתרון הוא על בסיס 3 נקודות או 4 נקודות. לא צריך היסטריה. בסדר? אז זה 3-4 נקודות יושבות להם, לשיווקניקים בראש. האם אתם עונים על זה? למשל על הומית, אותנטיות, סבבה, מסלול מותאם, סבבה, ואו אפילו מחיר סמלי, גם נחמד. אוקיי? תנסו לדייק את הדבר הזה לרמת 3 נקודות. אחרי זה, אחרי שאתם אומרים, אז מצאנו פתרון, בואו תכירו את הומית. ואז אתם מתחילים לדבר אפשר לדבר על הומית, ולפי השקפים שלנו, אנחנו ממשיכים הלאה לגבי השוק. פה אני רוצה להתעכב איתכם. כמנהלי שיווק, יש לנו לחץ לכבוש כל בן אדם ובן אדם שנמצא וממוקם במגרש הזה שנקרא השוק. בסדר? אנחנו חייבים לכבוש אותם ברמת האחוז, כמויות. למה? כי אם אנחנו לא עושים את זה, כזה. אם אנחנו לא עושים את זה, אין הצדקה. בסדר? אז פה, קודם כל, אנחנו רוצים לדעת אם יש לנו בכלל מגרש לשחק. מה זה המגרש הזה? בסדר? אנחנו רוצים לשחק כדורסל, אבל אין לנו סל. נו, אז מה עשינו בזה? על אותו עיקרון בשוק. בשוק אנחנו צריכים לדבר על מה יש לי בשוק בשביל לכבוש אותו. עכשיו, קלירלי עשיתם פה סקר שוק, שזה פנטסטי, זה בעצם אינדיקציה שבדקתם,
אבל יש משהו נוסף שמאוד מאוד חשוב, וזה בעצם הפוטנציאל, אוקיי? מה הגודל של השוק? גודל גודל מתאפיין על ידי סכום וכמות אנשים שישלמו את הסכום הזה, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים על הומית, אנחנו אומרים שהתיירות עצמה, פנים ישראל וחוץ ישראל, זה מעלה ב-2016 $2 טריליון. אוקיי? זה רק כבר פותח את העיניים לכל מי ששומע, הופ, אני יכול לקחת ולנגוס חלק מזה, גם אם זה לא הרבה אחוזים. בסדר? $2 טריליון, אני בחיים לא ראיתי את הסכום הזה. זה מטורף. אבל עוד יותר חשוב זה שאתם אומרים להם עכשיו, רגע, אנחנו לא כל התיירות, אנחנו לא צלבנים, אנחנו לא מלונות. תיירות מתחלק לפלח אחד שאנחנו מתרכזים בו, אתם, שזה קולינריה. בסדר? זה מיקוד. אוקיי? פה הם מבינים שאתם מדויקים. אוקיי? ואתם אומרים, אנחנו לא רוצים את כל התיירות, אנחנו רוצים קולינריה. מה זו תיירות קולינרית? תיירות קולינרית זה בעצם אנשים שבוחרים לעשות מסלולים של טיולים על בסיס אוכל. אוכל תרבותי. בסדר? אז הם מוכנים ללכת לשווקים, לתבלינים, לראות את הבתים שהמציאו כל מיני מאכלים שביום יום אנחנו אוכלים אותם. לזהות דברים חדשים. זה הצורך, אגב. שימו לב. אוקיי? אז פה אנחנו רוצים לראות עוד דיוק לאיזה שוק אתם רוצים. היופי בדבר הזה, זה שאנחנו רוצים לראות גם את בסיס הגדילה. אוקיי? אנחנו רוצים לראות את בסיס הגדילה. כמה? אז כמה זה גם גודל כל שנה, ואז בעצם אנחנו בראש שלנו כמשווקים, כאנשי שיווק, אנחנו אומרים, או, אוקיי, זאת אומרת שזה עדיין עוד גודל וגודל, ויש לי לאן לשאוף. יש לי איפה לצעוד בשוק הזה. אני רוצה לדייק שוב פעם עוד נקודה לגבי השוק. שוק מדובר באנשים, או בחברות. שוק זה מדובר במי הקהל שהולך, שממלא את השתי טריליון הזה. בסדר? את הכסף. פה אנחנו רוצים לדעת ממה זה בנוי. אז אתם אומרים להם, השוק הזה בנוי מאנשים שמוכנים לעשות הכל בזמן הפרטי שלהם, בשביל ללמוד לבשל. זה האהבה שלהם. לבשל, ליהנות, לטעום, זה נקרא עניני טעם. בסדר? פה אנחנו ממש רוצים להבין ממה זה בנוי. השיווק נקי מאיתנו, המנהלי שיווק, ממש מתחילים לדמיין את האנשים, את הקבוצות האלו, שאנחנו אפילו נפנה אליהם. בסדר? ממה זה בנוי? אז פה ממש הייתי רוצה שתמקדו את זה. בסדר? ופה אתם גם יכולים לתת את הקהלי היעד. קהלי היעד שבעצם ממלאים את הגודל השוק הזה. אז לדוגמה, אנשים שמגיעים לארץ, זה אנשים שממש רוצים לחוות את ישראל. מה זאת ישראל עבורם? יכול להיות שהאנשים האלה הם בעצם אנשי נצרות? בטח שכן. למה? כי בעצם אנשים שמגיעים לארץ הם אנשים שרוצים ללמוד את המסלול של ישו. הרי ישו צעד פה. בסדר? אז יכול להיות שהם נוצרים, יכול להיות שהם רוצים לחוות את ירושלים, לא רק ברמת, לא רק ברמת ישו, אלא ברמת איך ירושלים היום נראית, ואיך היהודים משמרים את הדת ואת המסורת שלהם על בסיס האוכל. אוקיי? במילים אחרות, יש לנו הרבה קהלים, השוק הזה בנוי מפלחים על פלחים של אנשים שאוכלים תרבות. בסדר? עוד שנייה אני אדבר על רייטיר. אז פוטנציאל שוק, או השוק הגודל שלו, הוא בעצם בנוי מפלחים, פלחים, פלחים, מתבניות, תבניות, תבניות של אנשים. מה עוד יש כאן? איזה עוד יש בתוך הקהל הזה? או מה עוד יש בתוך השוק הזה? אגב, למה אני מתעכבת פה? כי זה המגרש. אם יש לי מה לעבוד, ככה המשווקים חושבים. אם יש לי מה לעבוד, אז אני אחשוב על דרכי שיווק שלהם. אם אין לי משהו לעבוד איתו, אין שוק. בגלל זה אני רוצה להתעכב ושתבינו מה השוק ומה זה פוטנציאל שוק. אז יש לנו עניני טעם, יש אנשים שאוהבים את התרבויות דרך אוכל, אנשים שאוהבים ללמוד אוכל, אנשים שאוהבים לבשל בעצמם, do it yourself, הם רוצים להרגיש את זה בבית. אנשים שהם אקספלוררים, מה זה אקספלוררים? אנשים שאוהבים לטרוף עוד ועוד ועוד תרבויות, הם אוהבים לספוג עוד תרבויות, אוקיי? אנשים ש... מה עוד יש לנו?
אנשים שרוצים לחוות את התרבות דרך אולי אפילו לעשות את זה בעצמם, ללמוד את זה, למשל סדנאות, לחוש ממש פיזית את התרבות. לא סתם מיני ישראל הצליחה בתקופה שלה, כי זה בעצם לאכול את ישראל בקטן. זה בעצם אנשים רוצים לחוש את התרבות דרך הידיים שלהם, דרך הפה שלהם, בסדר? זה בעצם הקהל היעד. זוכרים את הפרסונות? זה בדיוק איפה שאתם מדברים, אוקיי? זה בדיוק מה שאתם רוצים לדבר, כי הייתה אפילו קבוצה שבעצם אמרה, אנחנו אוהבים את המיוחד, אנחנו מדגישים, זה הערכים שלנו, שאנחנו מכבדים את המיוחד, את הבן אדם, את המיוחד בך. גם אלה הקהל היעד. נקודה נוספת של קהל יעד זה גם סוכנים. סוכני נסיעות, סוכני תיירות, סוכני טיולים, מדריכי טיולים, חברות תעופה, סופרסל. למה סופרסל יכול להיות אפילו האנשים שנמצאים בפוטנציאל שוק הזה? והנה לאן אני חודרת. אני חודרת אפילו לקהל השני. לקהל השני שזה בעצם המארחים. שפה הקהל זה לא רק שהוא מאמין באוכל, אלא הוא גם רוצה לעשות עסק. עכשיו, תכלס, אלו הם אנשים שעדיין מפחדים או לא מסוגלים כרגע לפתוח מסעדה או קייטרינג. ולכן הם מחפשים את המשהו אמצע. את האמצע גם לייצר כסף מהאוכל שלהם, כי הם ממש טובים, וגם כי הם לא רוצים עדיין לעשות את כל הפרוצדורה של עסק. הם רוצים הכנסה נוספת. פה ממש תדייקו. בסדר? תדייקו את זה. כמה זה חזק להיות במקום הזה של אנחנו כהומית, נהיה המקום בו אתם יכולים להרים את העסק שלכם, להרים את ההכנסה הביתית שלכם, ואנחנו נעזור לכם צעד צעד, גם את הניהול העסק, גם להעלות את המנות, וגם לשווק את זה. אנחנו גם נביא לכם לקוחות. זה המקום. בסדר? רייטיר. אני הולכת אליכם. רייטיר, פוטנציאל שוק. פוטנציאל שוק הוא עצום, כי אתם בעצם מניתם את כל הרכבים. את כל הרכבים במקום, בישראל. שזה פנטסטי. אבל עכשיו אני הייתי רוצה שתמנו לי מי הם בדיוק האנשים שאתם הולכים. תפלחו לי גם אתם את הקהל שלנו. והקהל שלנו פה הוא בעצם אנשים שנמצאים ברכב, יום יום, ומודעים, ורוצים, וזה כל כך חשוב להם, את השמירה על הילדים. עכשיו, אני כן רוצה לעשות לכם איזשהו קאט מאוד חזק. ילדים בני 21, או סליחה, צעירים בני 21, פחות חושבים על האנשים שנוסעים על המדרכות. הם פחות מסתכלים על זה, למה? כי הם לא באמת עדיין בתפיסה של ילדים קטנים. הם עדיין לא בתפיסה שצריך שהם יכולים לשמור על ילדים קטנים או על ילדים שיש להם אופניים. הם עכשיו בתפיסה של תנו לי לנהוג בשקט לאוניברסיטה. אז אני פחות הייתי מתרכזת בהם, אלא הייתי מתרכזת איפה זה בוער, למי זה בוער, בתוך הבטן, בתוך הנשמה. אז כמובן הקהל הממוקד שלכם זה מי ש... ערני לזה, שזה משפחות, משפחות בעיר, בסדר? נהגים שהם, העבודה שלהם זה על הכביש, בסדר? שם זה הקהל שהייתי ממקדת אותם קודם כל, בסדר? על אותו עיקרון גם אני ממקדת את זה גם לאלו שיש להם אופניים. שוב, מי הם? מי שיש לו אופניים בגיל 3, לרוב הוא הולך עם הורה. אז אני הייתי פחות מתמקדת שם, אלא הייתי מתמקדת במשפחות פלוס 9. עכשיו, עוד פעם, זה לא אומר שהם לא הקהל שלכם. זה אומר שהם יהיו הקהל הנלווה שלכם. בסדר? אתם תתמקדו בקור, ומשם אתם תשפיעו ותחיידקו על השאר. בסדר? שוב, מאוד מאוד חשוב כאנשי שיווק, זה לדעת צעד צעד איך אוכלים. איך אוכלים את השוק הזה. זה כמו להגיד לי, עזבו, איך אוכלים פיל? בטח לא בבת אחת, נכון? פיסה, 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 פיסה. מי שבשרי פה, בסדר? כזה. סבבה. אז, ושם גם, באותה נשימה, אני גם רוצה לדעת מה הגדילה שלכם, מה התכנון שלכם, איך הקהל הזה גודל, איך השוק הזה גודל. בסדר? אז איך השוק הזה גודל מבחינת הרכבים? שוב, זה יכול לגדול לפי בעצם מה שאילון ואני חשבנו עליו, או יותר נכון, אילון חשב עליו,
זה בעצם לתת עוד פונקציות לשמירה על חיים. פונקציות על שמירה על חיים ערניים. בסדר? אז זה בעצם הנקודה שאתם רוצים לעלות פה. אני הייתי מחפשת מכם, למשל, אם אתם הייתם מציגים מולי, הייתי אומרת לכם, תסבירו לי, צעד צעד איך אתם הולכים ללכת על השוק הזה. ממה הוא בנוי? למה האנשים האלו? למה אתם חושבים שהם הפוטנציאל שלכם? אלה השאלות שאני הייתי עושה בבורד שיווק, שבדרך כלל אני מופיעה בזה. בסדר? שזה מוביל אותי בעצם לקהל היעד, שגם נגענו בהם, אם אנחנו חוזרים להומית, תדייקו. אז יש לכם למשל במשקף מספר 6, יש לכם את אוסי, ויש לכם את, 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 את המתארח. רואים את זה פה? אני מקווה שרואים את זה. אוקיי? שפה הדיוק זה לא רק להגיד מי המתארח, אלא מה הצורך שלו. או מי המתארח ומה הצורך שלו. אז ברור שפה שמנו פה משפחה עם 5 אנשים. אבל כן חשוב להגיד שהם מרוויחים כסף, הם יכולים לראות את עצמם בחול, הם מטיילים יותר משבוע ימים, בסדר? הם לא 5 אנשים, לפעמים זה רק 2, לפעמים זה להטאבים, בסדר? זה הדברים שהייתי רוצה לשמוע מכם, בסדר? משם כשיווק, אחרי שהבנתי שאתם מבינים מה המיזם שלכם, מבינים את השוק שלכם, מבינים אפילו מי הקהל, עכשיו הייתי רוצה לדעת מי השחקנים הנוספים בשוק. הרי אתם לא לבד. אז פה הייתי רוצה לשמוע את המתחרים. וזה חשוב כל כך, כי אז אתם גם אומרים, אנחנו מודעים לכל השחקנים וכל הפעילות שלהם. הם לא נגדנו, הם איתנו. למה אני אומרת איתנו? כי בעצם כל פלטפורמה או כל מתחרה כביכול, הוא בעצם נותן מענה מדויק לקהל יעד שלו. גם אתם נותנים מענה לקהל יעד שלכם. בסדר? אז אם יש לי למשל, אז לא. פה אנחנו בעצם נוגעים בפוטנציאל, באיך השוק הזה מתקדם. אז נראה, אז אתם אומרים בעצם מי המתחרים שלכם. לפי כמה ערכים יש לכם את המס אודיאנס, יענו הרבה אנשים, ויש לכם את ה-convenient cost, קל יותר להקל את זה. Eat with הוא הרבה, הוא מס אודיאנס, אבל הוא לא נותן, הוא ממש לא קל עם המחיר שלהם. ואז יש לכם את דיינאווי ואיירבינבי. שימו לב איפה זה ממוקם בשוק. אתם בסך הכל אומרים, אנחנו עונים למענה רחב של טיולי קולינריה בעלות סמלית. בסדר? ואפילו נותנים מענה לכאן ועכשיו. דיוק על הכאן ועכשיו. זה משהו שעלה במהלך השיחות בינינו. שהדיוק הזה אומר שאנחנו לא רק מתכננים את האוכל שלנו על בסיס לפני חודש, אלא אנחנו אפילו יכולים לתת מענה של קרייבינג, של מה בא לי עכשיו, דחפים כאלו. זה אוכל, זה טעמים, אנחנו נוגעים בנקודה מאוד מאוד חשובה. בסדר? נקודה נוספת, אז פה בעצם מדברים על איפה השחקנים נמצאים, ואיפה אני נותנת את המענה. נקודה נוספת זה סווט. בסדר? פה אנחנו בעצם, מה זה סווט? סווט זה בעצם עם מה, איזה חוזקות, איזה יכולות יש לי, ואיך אני הולכת להתמודד איתם בשוק מבחינת איומים והזדמנויות. אז חוזקות וחולשות זה מה שקיים לי, מה שיש לי, משהו בשליטתי. בסדר? יכולת להגדיל, יכולת להוציא עוד פונקציות זה בשליטתי. יכולת של הזדמנויות ואיומים, זה בעצם לא משהו שבשליטתי. זה אומר שאתם לא אומרים לי שיש מתחרים בשוק כאיום. זה לא. איום והזדמנויות זה בעצם מה שכל השוק חווה. איומים הכוונה היא שיש שחקנים שיכולים להיכנס לשוק מאוד בקלות. בסדר? פה הייתי רוצה שתדייקו מה ההזדמנויות שלכם. מבחינת הומית ומבחינת רייטיר. ההזדמנויות שלכם זה שאתם יודעים יש טרנד של העולם הזה, שאנחנו הולכים לקהילות. אנחנו רוצים להיות בקהילות. אנחנו מסגננים את חיינו על בסיס קהילות. אנשים רוצים להשתייך, לא סתם יש רשתות חברתיות. בסדר? ולכן אנחנו מדייקים את המיזמים שלנו ומבריאים קצת את הדחפים של אנשים על בסיס קהילות. זה הזדמנויות. הזדמנות נוספת זה הדיגיטל. אנחנו בעולם דיגיטלי שיכול להיות מאוד מוחשי, ואנחנו יכולים לתת מענה כאן ועכשיו.
זה הזדמנות. בסדר? נקודה אחרונה, זה בעצם איומים. האיומים זה אין מה לעשות, יש הרבה אנשים שעובדים על הדברים האלה. בסדר? אז יש עוד הרבה דברים שאנחנו יכולים לדבר, אני אשמח מאוד שתעשו את זה. עוד מעט נגמר לי הבטריה. נקודה נוספת זה ה-4P. 4P הוא בעצם סוג של הקיטבק שלכם, עם מה אתם הולכים לתקוף את השוק. בסדר? אז ה-4P זה בעצם מה האבקת קסם, עם מה אתם הולכים, מה יש לכם ביד. בסדר? אז ה-4P זה בעצם המוצר. מה המוצר? המוצר זה משהו שאתם יכולים לכבוש את השוק? כן. מה זה הפרייס? בסדר? מה זה המחיר? מחיר זה בעצם, האם המחיר זה כלי לשקוף את השוק? בטח שכן. בסדר? אוי, אין לי בטריה. המחיר זה בעצם היכולת של המחיר, של הצרכן לקנות אתכם. לקנות את השירות. אין לי בטריה. נקודה נוספת, טוב, אני אעבור את ה-4P's וכל הדברים האלה בהמשך.